פרק י' בעת ההיא אמר אדוני אלי, פסול לך שני לוחות אבנים כראשונים, ועלה אלי ההרה, ועשית לך ארון עץ. ואכתוב על הלוחות את הדברים אשר היו על הלוחות הראשונים, אשר שיברת ושמתם בארון. ואעש ארון עצי שיטים, ואפסול שני לוחות אבנים כראשונים, ועל ההרה ושני הלוחות בידי. ויכתוב על הלוחות כמכתב הראשון את עשרת הדברים אשר דיבר אדוני עליכם בהר מתוך האש ביום הקהל. ויתנם אדוני אלי, ואפן וארד מן ההר, ואשים את הלוחות בארון אשר עשיתי, ויהיו שם כאשר ציווני אדוני. ובני ישראל נסעו מבארות בני יעקן, מוסרה, שם מת אהרון ויקבר שם, ויכהן אלעזר בנו תחתיו. משם נסעו הגודגודה, ומן הגודגודה יוטבתה, ארץ נחלי מים. בעת ההיא הבדיל אדוני את שבט הלוי לשאת את ארון ברית אדוני, לעמוד לפני אדוני לשרתו, ולברך בשמו עד היום הזה. על כן, לא היה ללוי חלק ונחלה עם אחיו, אדוני הוא נחלתו, כאשר דיבר אדוני אלוהיך, לא. ואנוכי עמדתי בהר כימים הראשונים 40 יום ו-40 לילה, וישמע אדוני אלי גם בפעם ההיא, לא אבא אדוני השפיטך, ויאמר אדוני אלי, קום, לך למסע לפני העם, ויבואו וירשו את הארץ אשר נשבעתי לאבותם לתת להם. ועתה ישראל, מה אדוני אלוהיך שואל מעמך, כי אם ליראה את אדוני אלוהיך, ללכת בכל דרכיו ולאהבה אותו, ולעבוד את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך, לשמור את מצוות אדוני ואת חוקותיו אשר אנוכי מצווך היום לטוב לך, הן לאדוני אלוהיך השמיים ושמי השמיים, הארץ וכל אשר בא. רק באבותיך חשק אדוני לאהבה אותם, ויבחר בזרעם אחריהם, בכם מכל העמים כיום הזה. ומלתם את עורלת לבבכם, ועורפכם לא תקשו עוד. כי אדוני אלוהיכם הוא אלוהי האלוהים ואדוני האדונים, האל הגדול, הגיבור והנורא, אשר לא יישא פנים ולא ייקח שוחד, עושה משפט יתום ואלמנה, ואוהב גר, לתת לו לחם ושמלה. ואהבתם את הגר כי גרים הייתם בארץ מצרים. את אדוני אלוהיך תירא, אותו תעבוד, ובו תדבק ובשמו תשבע. הוא תהילתך, והוא אלוהיך, אשר עשה איתך את הגדולות ואת הנוראות האלה, אשר ראו עיניך. בשבעים נפש ירדו אבותיך מצרימה, ועתה שמך אדוני אלוהיך ככוכבי השמיים לרוב.